ויש לך עוד 1000 תלמידים, אבל אני רואה לך מעבר לבגדים שכבר עשו לך כל מיני דברים, אבל הם לא השאירו סימנים על הגוף. העור שלך כמעט שקוף, וכתוב על הגוף שלך שאת רוצה ממני משהו שאין לי, אז אני פשוט אתן לך הכל עד שלא יישאר לי. הלב הזה נמק כמעט ונושר לי, ויש לך 20 שניות לשכנע אותי שאני לא עוד אחת מאלה